אני גורן פינחס, אני גר במושב רחוב. פתאום טלפנו לי, פינחס, עטוי! כשנתן לי סימן הזה, אז אני התחלתי לבכות, אמרתי, את אחותי. אז החלטתי, אמרתי, כבר נטרף לי לב, אני רחוב, אבל התקראתי ואני אבוא לראות אותך. פינחס בכה הרבה. כן, אמרתי, אם אני אמות, זה תמונה שישאר בבית, נתתי לכל הילדים. אמרתי, אני הולך. מי הביא את הגופה שלך? אתה תמות, תלך שם, תמות. אמרתי, אני אמות, ימות. אני פינחס גורן, אני נמצא בארבי. אחותי, שמחה, לא ראיתי אותו. 51 שנה, וזה הילד הגדול של אחותי. וזה עם משפחת הבן אברהים ואשתו חוצ'ה. יש לו חסר יפה, יש לו ארנבת הרבה. שילדים שלי לא ידאגו, אני בריא ושלם. שם במקום הבטיחה לו שמחה שהיא תבוא לארץ, אבל ביקשה שקודם יציל את הילדים. לא עברו 4 חודשים וכבר הצליח פינחס להביא 30 מבני משפחתו החדשה לארץ. הוא הוציא את כל חסכונותיו, התרוצץ בין הרשויות, וחתם כערב על כל אחד ואחד. הוא שכר להם בתים במושבים סביבו, וכל יום על הטרקטור שלו הוא נוסע לראות מה שלומם. והוא נוסע לבקר את המשפחה הבאה בהרגשה שכל משפחה נוספת שהוא מביא מקרבת את בואה של שמחה אחותו. לארץ הם הגיעו חסרי כל, חלקם אפילו יחפים. את כל תחולת הבית ארגן להם פינחס משכנים אנשי המושב, בניה ונכדיה של שמחה גדלו כמוסלמים. ועל כולם לעבור גיור. כמה זמן הם יכולים להיות יהודים? בתוך עד פסח. אני מאמין עד פסח. אתה שמח אבל שבאתם לארץ? לא. אתה חושב אבל שתבוא לארץ? נראה. נראה, מקווים מישהו תבוא. אני, יש לי תקווה שאם היא בחיים, יראה ישראל. אין לו חדשים, זה 7 ימים הם פה בישראל. זה בת של שמחה, זה בת הכי קטנה בין המשפחה. ואני דוד שלהם, לא תשכחי. אני הדוד, הדוד הגדול. עכשיו אני אומר, יא פינחס, אולי עשית עוון גדול גדול לעצמך, הוסית הילדים האלו מאמא שלהם ומאבא שלהם. לפעמים אני אומר דבר כזה, אני אומר, אולי אני עשיתי עוון. אולי. למחרת חזרנו לשדה התעופה. סמוך לכניסת השבת הגיע פרוויז, ביתה הבכורה של שמחה עם בעלה וששת ילדיהם. אני לא היה בספר, לא לי ולא לערבים ולא לחבר שלי ולא לחברה שלי. לא היה על בית ספר. לא, אז לא למדתי. מה אני יודע מה זה כתוב פה? אני לא יודע. אורן יודע טוב מאוד. שאני לא יודע א' ב', אני לא יודע מה כתוב פה ואני לא יודע מה זה או מה זה. לפני שבוע נעלם הבן הבכור ישמעיל עם משפחתו. לפינחס התברר שהם בקורדיסטן. פינחס, עוד כמה, מה המצב עכשיו? כמה נמצאים עכשיו מהקורדים וכמה לא נמצאים? כמה יש עכשיו? זה היו 40, כן, 54 היו. בא, לא אמר לי שלום, בא פה יום אחד, דיברתי איתו הכל, אמר חלו, אני לא הולך. ואני הולך, אז אני מתחיל לבכות, ואני מתחיל להשתגע. אני חושב עוד אחד לא יישאר לי כאן. שאף אחד לא יישאר לא, כאן? לא. תגידי, בשמחה בסוף לא תבוא את חושבת? לא תבוא. לא. למה? שמחה ישביעו אותם, לא תהיו יהודים, רק תהיו ערבים. איך היא תבוא ליהודי? לעולם לא. כי פינחס אמר שהחדר פה מחכה לה. החדר לא מחכה לה, שלכלבים יחכה לה, לא מחכה. אבל את חושבת שעשיתם דבר טוב? לא. אז בשביל מה הם באו? באו לקחת כסף והולכים.
לא היה להם מה לאכול, באו לאסוף כסף והולכים לחיות בזה. זה כואב לי. תגידי, אבל איך הם מתייחסים אליכם אל פנחס? הם אוהבים אותו? זה שקר. הם לא אוהבים אותו? לא. לזה שלהם אוהבים אותו. אני מתי יהיה להם משהו, אם רצון חלו חלו. עוד לא רוצים אותו, ואללה לא מכירים אותו. אלו גוי. גוי לא יהיו יהודים. אין להם רחמנות. אין להם שכל. כלום אין להם. אין אמונה בגוי. אז למה אתה צוחק? למה אתה צוחק? זה ככה בדיוק, אז הערבים ככה. אבל לשמחה אתה לא מרגיש שהיא גויה, אתה מרגיש שהיא יהודיה. שמחה זה... היא... אבל עכשיו היא גויה. עברו חודשיים, שמחה עוד לא הגיע. כשביקשנו מפנחס לבקר את שמחה התינוקת, נודע לנו שגם משפחתה נעלמה. רגע, תראה, הנה, זה... מה, זה כיפה? מה אתה? הנה, כיפה. כיפה של מי? לא יודע, אולי זה אחד הילדים. ילדים שלו. כן, הם היו הולכים לבית ספר עם הכיפה, נו. הכל היה לו, מה היה חסר לו? הכל היה לו. אני לא רוצה לראות את זה. אז אתה נעלב? תראה, אני לא נעלם, אני אומר מרדנה. אתה מרדנה, אני הבאתי אותך מרדנה. מה זה מרדנה? יעני, תהיה גבר. תהיה גבר. הבאתי אותך, ומתי שאתה רוצה ללכת, תבוא, תגיד, אני הולך. לילה טוב או שלום. אני הולך ואני לא אהיה יהודי, אני הולך, זה לא בסדר. לא תלך בגניבה, בחיזת, יעני בגניבות וב... פנים זה. לברוח. כן. כמו שיעקב עושה פה בקרובה. כן. אתה רוצה ללכת? אני לא קשרתי אותך. תבוא גבר, תשב, תגיד, דוד, אני הולך. אני לא רוצה להיות יהודי ולא משתלם לי פה, ואני חסר לי, רעב לי, רעב, אבל אין לי כלום, אין לי מה לאכול, אין לי... אני עושה ללך. אבל לא תלך באמצע לילה ואני אחרי יומיים, אני בא ובית ריק. מה קרה? ברח. זה אנחנו לא עושים. 10 זוג אופניים היה לו פה. אשתו לא הייתה יודע מה ללבוש ומה לאכול. כלב בן כלב. איך היו נותנים להם כבוד? כלב בן כלב. תראה, זה הייתי מבסוט, הייתה אחות שלי הייתה, וברגע שאני רואה, יש לי קצת בלגן, ואחד הלך ושני הלך, ואני שומע, כולם חוזרים, לא אחד, אם היה רק שני אלו, מה יחלו? לא הייתי מורי, אבל לאט לאט, אני שומע, כולם עוזבים, כולם גומרים את השנה והולכים. אבל בכל זאת, אני אח של פטמה. אח של פטמה, חזי פטמה, שמחה. אבל באמת אתם מוסלמים, אני יהודי. ככה באמת... והם לא היו יהודים, אתה חושב? אתה חושב שהם כבר לא היו יהודים? לא, הם לא היו יהודים. אתה כבר לא מאמין. אני לא מאמין. לא, לא מאמין. לא, לא. כשהשארנו את פנחס לנוח את שנת הצהריים שלו, מצאנו עוד 3 בתים ריקים, שפנחס לא סיפר לנו עליהם. בועז, מאיפה אבא שלך חוזר עכשיו? הסיפור הוא ככה, שאחד השכנים פה במושב נתן לאחד הקורדים שכבר היו פה, נתן לו את הדירה שלו, הזכיר לו אותה, ואמר לו רק תשלם את החשמל, כי דברים קטנים, מינימליים. והבן אדם פשוט עזב את הרגליים, התקפל וישאיר חובות. ואבא שלי צריך לסדר לו את העניינים, כי הם מכירים את אבא שלי. ואבא שלי צריך להשאיר לשלם חובות, לרוץ אחרי בלי כאן, זה קטע שממש דוקרים אותו בגב
והבן אדם צריך להתרפות. מי הזאת? עכשיו בזמן שהגיע, גמר. הראשון שהגיע, אנחנו אמרנו לאבא שלי, עצור, בוא נראה הבן אדם הזה איך הוא מסתדר בחיים, בוא נראה מה הוא עושה, לאן פניו בכלל, אם זה בן אדם רציני בכלל בשביל לעלות את השב, או שבואו נגיד, אלינו אחד, הלך הלך, אין מה לעשות. לא, הוא החליט ללכת על כל הקופה פשוט. 6 חודשים, 7 חודשים, יקבל כסף, יחזור, ממשלה יגיד לו... פתאום מגיעים לו על קבוצה חדשה שהוא צריך לדאוג להם, ואז אנחנו הרגשנו בטורבנים, והאחיות והאחים, הרגשנו שפתאום אנחנו מוזנחים מבחינתו. באמת, פתאום מרגישים שאנחנו לא מקבלים אותו יחס, פתאום הוא כל הזמן תרוץ, ותמיד תקוע איתם, וכל הזמן דואג להם, ורץ ודואג להם, וזה במשך שנה כזאת, שהוא כל הזמן הולך ודואג להם, והוא שוכח שיש לו עוד ילדים, ואחיות, ובנות, ממש ככה. 3 חודשים עברו, ואיש מהם לא נשאר. הוא כואב לו. באו, עזבו אותו. זרענו ולא קסרנו. 3 שנים זה לא היה לי חיים טוב, אבל אני מקווה, אני מבקש מאלוהים, תן לי לנוח לישון ולשכוח. מה אתה מרגיש? אתה אוהב אותם, אתה שונא אותם? לא, אני לא אוהב אותם. אתה לא אוהב אותם? שום דבר. אתה מגעגע אליו? אף אחד אני לא מגעגע אגב עליהם. כלום. אמרתי לך, שאני רוצה לשכוח אותם, גמרנו. כאילו שלא היה. לא נברד ולא נהיה. גם את שמחה? גם את שמחה.